היי, שלום לכולם, אני עמית אופיר, מנהל הוצאת רב מחר, ואני נמצא כרגע אצל סיגל סיגליס. שלום סיגל. אהלן. סיגל היא מומחית לריפוי בעיסוק, ואנחנו נמצאים אצלה בקליניקה ברחובות, בפגישה מאוד מאוד מיוחדת, שבה החלטנו ללכת על איזשהו קונספט חדש, שבו אנחנו נעזור לילדים לכתוב ספר, נכון? לגמרי, כן. אז השיחה הזאת בעצם נולדה אחרי שדיברנו על כל עולם התוכן שבו גם אני מתעסק, מהצד שלי בכתיבה של ספרים ובבנייה ותכנון של פרויקטים מהסוג הזה, והחיבור המדהים שנוצר עם עולם התוכן שלך, כן, שאת בגלל. מלמדת ילדים לתכנן ולהתמודד עם כל מיני מצבים בחיים, כן. והחיבור הזה בעצם גרם לנו להחליט לצאת לפרויקט שבו אנחנו ניקח ילדים בגילאים 6 עד 10 ונעזור להם לכתוב ספר שבסוף התהליך עם סיגל בצורה שוטפת, ממש מדי שבוע, מפגשים של תכנון הספר, כתיבה, איור של הספר על ידי הילדים, ובשיתוף עם התשתית שלי של הוצאת רב מחר אנחנו ניצור בסוף מוצר ממש כמו של המבוגרים. ספר ילדים שמשתף את החוויות של הילדים ואת מה שהם עוברים ואת הדברים שמעסיקים אותם. נלמד אותם לצייר בשיטה שנקראת לצייר בקלות, שזו שיטה שפיתחתי ואני עובד איתה בכל העולם, ככה שגם התוצאות שלהם יהיו הרבה יותר טובות, הם ידעו איך לגשת לציור. את כל הדבר הזה תעשה סיגל בעזרת תכנים שלי והדרכה שאנחנו נעבוד ביחד. ואני רוצה טיפה, אם בא לך, לספר קודם כל מה זו הקליניקה, מה את עושה כאן עם הילדים. טוב, אז באמת זו הקליניקה שלי, הבייבי שלי. מבחינתי, ילד שמגיע לפה לומד לתכנן משימות, לומד להתארגן. הוא בעצם לא רק מצייר נגיד או משחק, הוא בעצם מביא את המשחק, לומד איך לשחק, מה אני צריך לעשות פה, מה אני צריך להביא נוסף אם בכלל. ואז מתחיל לשחק, ובסוף הוא גם מסדר, כמו שאתם רואים, זה אני פעם אחת סידרתי, מאז הילדים ממשיכים לסדר. אני מאוד בעד הרגלי העבודה, איך יושבים נכון, איך עובדים נכון. אותו דבר עם ציור, עם צביעה, בעצם כל התכנים שאנחנו נעשה בספר עם עמית, הם לקחת את היסודות של הריפוי בעיסוק והעצבת ילדים, זאת אומרת שילדים מסוגלים לעשות הרבה מאוד דברים, ובעצם נערוז את זה לספר המדהים שייצא עם עמית, ואני בטוחה שזה ייצא מדהים. כן, זה פרויקט מדהים, כי הוא כן. בעצם מורכב מהרבה משימות קטנות, והרבה פעמים שאני פוגש אנשים שרוצים לכתוב ספר, אנשים מבוגרים שרוצים לכתוב ספרים, בסופו של דבר מסתכלים על המוצר הזה ואין להם מושג מאיפה להתחיל. וזה ככה בחיים, גם לנו המבוגרים וגם אצל הילדים, כשיש איזושהי תוצאה שהיא טיפה נראית לנו מורכבת, הרבה פעמים אנחנו נאבדים ואנחנו לא יודעים מה הצעדים שצריך לעשות. אז כשהסתכלנו ביחד ופירקנו את הספר לגורמים וניסינו להבין ממה הוא מורכב, זה בסך הכל כמה פעולות שהן די פשוטות, עם היכולות שלך ללמד את הילדים לעבור את הדרך בצורה שיטתית, בצורה מודרכת, החל מהמחשבה על מה אנחנו רוצים לכתוב, ואחר כך את הכתיבה עצמה. ואחר כך ללוות את זה באיורים שיתנו את החוויה גם של התחושות שלהם, של מה הם מרגישים, איך הם מפרשים את אותה חוויה שעליה הם מספרים בסיפור. ובסופו של דבר לקחת את העבודה שהם עשו ולהעביר אותה, כן, להעביר אותה לאנשי מקצוע שהופכים אותה להיות יותר מקצועית, אם זה עריכה לשונית, אם זה ניקוד, אולי חריזה, כמובן בשלב הסופי גם בית דפוס שידפיס את העבודה, ובסוף נוכל לראות מוצר מוגמר. ותהליך כזה שיכול לקחת 3 חודשים, 4 חודשים, אולי במקרים אחרים אפילו פחות. זה כאילו שישבנו וחשבנו על זה, זה היה נראה משהו מדהים. כי ילד בכיתה א' יכול להפוך תוך 4 חודשים בליווי מקצועי שלנו, ובעבודה שוטפת איתך, יכול להפוך להיות סופר. תחשבו שהילד שלכם בגיל כזה כבר הופך להיות סופר, ויש לו ספר שיצא לאור.
אני זוכר שאני כתבתי את הספר הראשון שלי, זה היה בגיל 20, שהייתי בצבא. ומהלך כזה שינה לי את החיים. אנשים התחילו להתייחס אליי בצורה שונה, עשיתי הרצאות אחר כך, הזמינו אותי לכל מיני מקומות. היום אני מסתובב בכל העולם ומרצה. ואני מנסה לחשוב שנייה מה היה קורה עם ההורים שלי. מוקדם יותר. כן, אם הם היו מציעים לי את התהליך הזה שעכשיו אנחנו חושבים עליו. ומה היה קורה בחיים שלי כשהייתי נגיד חוזר לבית ספר אחרי 4 חודשים, שבכלל הייתי מספר על התהליך בבית, מה זה היה עושה לביטחון העצמי שלי, לחשיבה שלי על מה זה פרויקט, איך להשלים אותו. ואני מנסה לראות כאילו מהצד של ההורים, מה זה נותן להם. אז אני אשמח לשמוע סתם ככה מה את חושבת על הנושא הזה. אני חושבת שברגע שאתה נותן לילד לעשות משימה לבד, הוא פתאום, זה מדהים, כי הוא בהתחלה מסתכל לך, כאילו נפלת מהירח, כאילו באמת, הוא לא מבין מה אתה רוצה ממנו, ההורה בכלל בהלם, הוא אומר, זה לא בשבילו, עזבי, זה קשה מדי, ואז אני אומרת, חכו רגע, ובעצם יחד עם הילד אנחנו בונים את כל התהליך, ממש מההתחלה, והוא לומד לעשות את זה אחרי זה לבד. ילדים שנמצאים פה מספיק זמן, אתם יכולים לראות איך הם עושים את התהליך באופן טרומטי בלעדיי. אני ככה עם ידיים בכיסים והם יכולים לעשות. מה זה תהליך? כאילו, תהליך זה אם אני לוקח משחק, אני כבר חושב מה אני יכול לעשות איתו. גם אם זה לא המשחק האמיתי, עדיין אני לא מפחד לפתוח את המשחק, לחפש מה יש שם, להתחיל ליצור, לבנות. גם אם זה יצא משהו אחר וזה בסדר, או נגיד הוא רוצה לצייר, אז הוא יכול להחליט עם מה הוא מצייר. זאת אומרת, הוא יכול להחליט, יש לו את השליטה. ילדים נורא רוצים שליטה, הם רוצים לבחור. והרבה פעמים אנחנו שוכחים את זה בדרך, ואנחנו כאילו בוחרים עבורם, תלבש את זה כדי שלא תבלגד לי את הארון, תיקח טושים כי זה לא מלכלך כמו גואש. זאת אומרת, הרבה פעמים הבחירות הם שלנו כמבוגרים מתוך אינטרסים שלנו, אין מה לעשות, של זמן, של מהירות. ופה בעצם אנחנו יוצרים במצב שאתה בוחר. לפעמים הבחירה היא מכל המגוון, לפעמים היא מצומצמת, ועדיין גם שם יהיה המון בחירות משנה. וילד שבוחר, הוא קודם כל ילד שהביטחון העצמי שלו באותו רגע מתחיל לעלות, כאילו. לא משנה מאיזה נקודה הוא התחיל, תמיד זה יעלה. ובטח מוצר כמו זה שאנחנו בעצם נותנים לו לחוות באמת גם את התסכול. סדרה של פעילות. גם תסכול, גם את ההצלחה, באותו מפגש. גם זה סט כלים מאוד מאוד רחב, כי זה גם כתיבה, גם דמיון, כל מיני, כל השלב של התכנון של זה. אחר כך השלב של הציור, אחר כך השילוב של הדברים ביחד ולראות את זה הופך להיות מוצר. כי באמת, כשנתחיל לספר לילד שהספר שלו יוצא לאור או שהוא יכתוב ספר, בהתחלה אולי הוא לא יבין למה אנחנו מתכוונים, אבל כשהוא יראה את כל התהליך קורה, כן, ובסופו של דבר, אחרי 3 חודשים נגיד, שהוא יקבל את הארגז הזה עם הספרים שלו, יש ציפייה כל כך גדולה וארוכה, ובאיזשהו מקום, אפילו שהפרויקט הוא נראה מאוד גדול, ואנשים אולי שמסתכלים עלינו עכשיו אומרים, אנשים מבוגרים לא עושים ספרים, אז איך ילד יצליח לעשות את זה? אנחנו די סקפטיים, אבל כשהתוצאה קורית, זה יכול לשנות לנו הרבה מאוד כאילו את צורת החשיבה ואת ההתנהלות ואת מה שאנחנו מאמינים לגבי האמונות של עצמנו, לגבי מה שאנחנו מסוגלים לעשות, וזה שינוי שיכול לעבוד במשך שנים, לכל החיים אפילו. לגמרי. אני רואה פה תהליכים שמתחילים פתאום הצלחתי לעשות משהו קטן, ואז אני מוכן לנסות עוד משהו. ילדים שנמנעים מדברים, פתאום מתחילים לעשות אותם, ואפילו ליהנות מהם. חמנה ליצלן, פתאום ילד שלא צייר, לא נגע, נמנע מהגן, אז הוא פתאום מוכן לצייר, או ילד שכותב פתאום, והוא הופך להיות ילד שכותב יומן, ואיזשהו סיפור למגירה, אז אנחנו נוציא את זה מהמגירה. וכולם יוכלו לראות וליהנות, ואני חושבת שגם ילד שמראה שהוא יכול, פתאום כולם גם מסתכלים עליו אחרת, גם החברים, גם המשפחה. פתאום אנחנו עוזבים את זה שהוא התינוק שלנו, שזה הרבה פעמים מושג שאני שומעת, והוא פתאום הופך להיות מבוגר או יותר בוגר מבחינתם, וגם הילד פתאום משתנה, הוא גדל לנו מול העיניים. וזה אחד התהליכים הכי מגניבים שאני מכירה. אני חושבת שעם ספר זה בכלל מדהים. אני חושב על זה באמת שכל הנושא של מה כאילו שהגעתי לכאן לקליניקה, אחד הדברים שאני רואה שמאוד מצאו חן בעיניי, זה שכשיושבים פה בקליניקה, אתם לא רואים את זה, אבל כשיושבים פה, אז כל מה שאתם רואים מאחורה, הוא נמצא בגב של הילד. אמנם כשהוא נכנס הוא רואה את זה, אבל מהר מאוד בשיחה עם סיגל,
הוא שוכח את זה, הוא לא, זה לא משהו שנמצא אצלו בראש. וכשסיגל מתחילה את התהליך, אז היא סיפרה לי שחושבים על איזשהו משהו, נגיד איזשהו פרויקט שהם עובדים עליו, איזושהי עבודת אומנות או יצירה כזאת או אחרת. ולפני שמתחילים את העבודה עצמה, היא ניגשת לזה מהמקום של בוא נחשוב מה אנחנו צריכים כדי ליצור את אותה עבודת יצירה. כשכל התשובות נמצאות פה מאחוריו, ממש מאחורי הגב שלו, הוא לא רואה את זה. ואחרי שהוא רושם את זה, דוגמה, אם הוא צריך מספריים או צבעים או דף כדי לעשות את הציור, או לא משנה מה, כל הדברים נמצאים פה מאחורה. ורק אחרי שהוא מגיע, מסיים את השלב של התכנון, אז הוא בעצם מקבל את האפשרות או את הרשות ללכת ולמצוא את הדברים בין כל הדברים שיש מאחורה, ואז הוא בעצם מלקט את את אותם דברים שהוא צריך בשביל אותו פרויקט. וזה הקסים אותי, המחשבה הזאת, שאנחנו בעצם נעבור את התהליך הזה גם כן בספר. אנחנו נסתכל על סוגים של ספרים, אנחנו נבחר את סוג הספר שהוא רוצה לכתוב, שהוא הכי אוהב, אולי זה ספר שהוא מכיר מהבית, ובעצם נראה לו ממה הוא בנוי וממה הוא מורכב, ומה צריך כדי שה... הספר הזה יהפוך להיות ספר שהוא כותב והוא יוצר. כן. זהו, כמישהו שכתב כבר יותר מ-100 ספרים, אני יכול להגיד לכם שהתהליך הזה של כתיבה של ספר זה דבר מדהים. כמו כל דבר בחיים, אם לא כתבתם ספר אחד אז זה נראה מאוד מורכב, אבל ברגע שאתם עושים פעם אחת את הפעולה, ובטח אם אתם עוברים אותה בהדרכה מקצועית ולא חווים את החוויה לבד, אז זה בסך הכל די פשוט לעשות את זה. אנחנו לא הולכים פה על ספרים של 300 עמודים כמו של מבוגרים, אלא ספרים קטנים שדורשים באמת מעט מאוד, לפחות בשלב הראשוני, ספרי ילדים חמודים כאלו. ואני מאמין באופן אישי שפרויקט כזה יכול לעשות שינוי משמעותי בהרבה מאוד תחומים בחיים של הילד, לעזור לו באמת להפוך למין ילד גדול כזה. כל פעם שאתה נותן לו משימה שהיא קצת מעבר למה שהוא מכיר, אז הוא תמיד הופך להיות ילד יותר בוגר כשהוא מצליח. החיוך שהם מצליחים זה כאילו קסום בעיניי, כשהם נופל להם מהסימון, ופתאום הם אומרים, הצלחתי, כאילו, זה משהו אוטומטי שצץ להם בפנים, והרבה פעמים אני אומרת לו, אם תקלטו את הקטע הזה, הוא היה מתוסכל נגיד 10 דקות, רבע שעה, כי הוא לא יודע לתכנן וזה משהו חדש והכל, אבל ברגע שהוא הבין, הוא מתחיל לרוץ על זה, כאילו זה פשוט קטע שקורה עם כל ילד, בכל המצב, עם הנחיה נכונה. זאת אומרת, אני מסכימה איך שלבד הם הרבה פעמים מתוסכלים, והם לא יודעים מה לעשות, ואז נוצרת ההימנעות הזאת, אבל ברגע שזה עם אנשי מקצוע באמת שמלווים, אני חושבת שזה באמת מוביל אותם למקום הנכון. כן, גם יכול להיות שהילד אוהב לצייר, והוא מצייר, והוא מצייר הרבה, ובמשך השנה הוא מצייר הרבה ציורים, ובסוף הם תולים אותם על המקרר, ואחר כך הם נעלמים ונזרקים. וכזה דבר, אם הוא נעשה מהמקום הזה של יצירת תוצר, שבאמת הוא גם תוצר מאוד חשוב, כי כשהספר יצא לאור, זה דבר שהוא יכול לשזור אותו בכל שיחה. כשהוא מספר על מה הוא עשה בחופשה האחרונה, בקיץ לדוגמה, אז יצא ספר לאור. זה משהו שהוא הופך, אני סופר, בתור ילד אני סופר, וזה דבר שיכול לפתוח כל מיני כיוונים בחיים שלו גם בהמשך. ואם הוא יאהב את הרעיון וזה יתחבר לו, הוא יכול לעשות אפילו סדרה של ספרים בהמשך. ואני מסתכל שנייה 5-6 שנים קדימה, כבר שהוא בתיכון, הוא יוכל ליצור דברים הרבה יותר משמעותיים, כי הוא מבין איך לתכנן תוכנית כזאת ואיך לבנות מוצר, והחשיבה שלו היא יכולה להשתנות לגמרי. החשיבה באופן כללי תשתנה. כן, ולעזור לו להגיע באמת לתוצאות. בילד כזה, שאתם משקיעים בו בשלב הזה של החיים שלו, זה מישהו שיכול אחר כך לעשות סטארט-אפים. אני ממש כאילו מסתכל על זה במקום שבסוף אנחנו בונים פה את דור העתיד. ואנשים שיש להם ספר, יש להם מקום בעולם שהוא הרבה יותר... מקדם אותם, הם יכולים להתקדם בעזרת הספר הזה לכל מיני מקומות. אז זה אומנם אנחנו מתחילים מספר ילדים, אבל המשמעות של זה בעיניי היא הרבה הרבה יותר עמוקה, והיא גם הסתכלות קדימה עוזרת לנו ליצור ילד שהוא עצמאי וילד שהוא חכם ויצירתי ושנותן הדמיון שלו לעוף. ואני חושב שזה באמת פרויקט מכל הכיוונים, מחבק, עוטף, ובליווי הזה שלי ושלך לגמרי. מוצר מנצח. לגמרי. אז זהו, אז אנחנו נשאיר את הקישור בתחתית הסרטון לקבלת פרטים נוספים על כל מה שאנחנו עושים ביחד.
תעקבו אחרי סיגל ואחרי מה שאני עושה, מה שאנחנו עושים ביחד, ואני בטוח שיהיו לכם הרבה שאלות, תצרו איתנו קשר, נשמח לענות לכם ולהסביר לכם איך זה עובד, וזהו, אם בא לכם לכתוב ספר בעצמכם, או בא לכם להגיע לכאן לקליניקה ביחד עם הילדים, גם בשביל חוויית הריפוי בעיסוק שסיגל מציעה, אתם יותר מוזמנים, תצרו איתנו קשר, כל הפרטים בתחתית הסרטון. ביי. תודה רבה, סיגל. בכיף.